כדוסל ישראלי חייב כדוסלן ישראלי. יש מספיק שחקנים ישראלים. כדי שיהיה עם מי להזדהות, חייבים ישראלים בכדוסל הישראלי. כדי שנחזור ליציעים, חייבים ישראלים בכדורסל. השארנו מורשת עם הרבה הרבה ניצחונות וכבוד לכדורסל הישראלי. בכדי לשמור על זה, אנחנו זקוקים לשחקן הישראלי כחול לבן. ארגון שחקני הכדורסל בישראל פועל להשגת רוב של שחקנים ישראלים על המגרש והשבת השחקן הישראלי לקדמת הבמה. חייבים ישראלים בכדורסל הישראלי.